היום רבותיי אנחנו ביום ג' בתמוז, יום פטירתו של רבי מנחם מנדל שניאורסון, שידוע בכינויו הרבי מלובביץ', זה האדמו"ר השביעי והאחרון בשושלת חסידות חב"ד. בילדות שלו הוא למד תורה בעיקר מאבא שלו וממלמדים פרטיים שהם ראו שיש לו שכל מאוד חריף. בגיל 17 כבר אמרו עליו שהוא יודע את כל הש"ס כולו ובקיא בכל מחמני התורה, והחוכמה שלו הייתה רחוקה מגדר הרגיל. הייתה לו חריפות מבהילה בכל הש"ס ובפוסקים וגם בחוכמת הנסתר. ולכן הרבה צבעו על דלתותיו כדי לקבל ממנו כל מיני הכוונות וכל מיני עניינים, גם אם הם דתיים, גם אם הם לא דתיים. כמה הוא השפיע על עם ישראל קשה להגיד במילים, אבל הרבי פיתח ועצים את מפעל השלוחים ובתי חב"ד במקומות רבים בעולם, והוא הקים אלפי מוסדות חינוך וארגונים תחת הפיקוח שלו בכל העולם כולו. המשנה שלו התפרסמה בחיים שלו, ואחרי הפטירה שלו כל הזמן יוצאים עוד ועוד ספרים. הוא כתב למעלה מ-100 אלף מכתבים, תשובות שאנשים שאלו אותו שאלות, למעלה מ-100 אלף מכתבים הוא ענה בתשובות. הוא שלט בהרבה שפות, הוא היה חריף, היה חכם. הוא למד באוניברסיטה בברלין, בפריז, והוא למד פיזיקה ולמד מתמטיקה וידע את מקצוע הנדסה אפילו, כל זה כדי לעזור לו בעבודתו הרוחנית את השם. הוא שלט בשפות רבות, ביניהם יידיש, רוסית, צרפתית, אנגלית ועברית. למה כל השפות האלה? כי בעזרת כל השפות האלה הוא יצר קשר עם כל מיני קהילות יהודיות ברחבי העולם. וההוראה החשובה שלו לחסידים הייתה להקים את ארגון השליחים של חב"ד, שמפיצים את תורת החסידות בכל אתר שיש בו יהודים, ובכך לקיים גם את העניין של יפוצו מעיינותיך חוצה ישראל. הפעילות שלו קרבה הרבה לחב"ד, כשהרבה מהם היו רחוקים מהיהדות לפני זה. הוא הוביל מבצעים לפרסום היהדות, כשבראש המבצעים האלה הייתה סיסמה, הוא פרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה. הוא קרא לחסידים שלו ללכת להשפיע איפה שאפשר, בכל מקום אפשרי. אנחנו יודעים שהשלוחים של חב"ד היום, איפה שיש יהודי, איפה שדורך יהודי, הם נמצאים שם. אם זה תאילנד, אם זה סין, אם זה הודו, אם זה איפה שתרצו, בכל העולם כולו. ומיד בתחילת ההנהגה שלו, הוא נהג בשיטה ייחודית שהיהדות לא רק תהיה, אלא גם תיראה. ולכן הוא הוציא את היהדות לרחובות בכינוסים המוניים, בתהלוכות ילדים ונוער, בטקסים של הדלקות חנוכיות. הוא יזם פעולות ציבוריות שהוא קרא להם מבצעים. חלק מהמבצעים היו קשורים לחגים והם היו עונתיים. לדוגמה, הדלקת נרות חנוכה בבתים, בחנויות, במרכזי הערים, כמו שאנחנו רואים עד היום. תהלוכות ל"ג בעומר, דוכנים לנטילת לולב בסוכות, חלוקת מצה שמורה בפסח, תקיעת שופר בראש השנה לאלה שלא מגיעים לבתי הכנסת, קיום מצוות ארבעת הפורים, ועוד ועוד ועוד. הוא הרחיב את מערכת החינוך של חב"ד, והוא הקים מסגרות חינוך חדשות בארצות הברית, והעשייה החינוכית שלו הייתה כל כך גדולה עד שהוא זכה להכרה של הממסד האמריקאי. והקונגרס הכריז על יום ההולדת שלו, שזה י"א בניסן, כיום החינוך של ארצות הברית. עד כדי כך הייתה ההשפעה שלו גדולה. ובשנת תשנ"ד, בשנה של הפטירה שלו, העניק לו בית הנבחרים האמריקני את מדליית הזהב של הקונגרס כאות הערכה לפעילות הציבורית שלו הענפה בארצות הברית. הוא הדגיש את החשיבות בקיום מצוות מעשיות אפילו באופן חד פעמי. למרות שהמצווה היא נעשית גם בלי הבנה ובלי משמעות, תעשה אותה, ואפילו תעשה אותה פעם אחת בחיים שלך. כי ידע הרבי שהדבר הזה, מצווה גוררת מצווה, ואפילו במינון נמוך, זה יכול להוביל לעוד. פרויקט אחר שהוא יזם, והוא כינה אותו עשרת המבצעים. זה קריאה לכל יהודי לקיים 10 מצוות שהוא ראה בהן מצוות מרכזיות, ולנסות להשפיע כמובן על יהודים נוספים לקיים אותן. בראש העשרה מצוות האלה הייתה אהבת ישראל, חינוך יהודי, לימוד תורה, הנחת תפילין, קביעת מזוזות, מתן צדקה, החזקת ספרי קודש בבית, כשרות המזון, בערב שבת להדליק נרות, ובערב יום טוב כמובן, טהרת המשפחה, 10 דברים עיקריים. ונגיד כמה אמרות שהיו קשורות לרבי, תראו איזה חוכמה עילאית הייתה לרבי. בא פעם מישהו ואמר לו, רבי, תראה לי את אלוקים, ואז אני אאמין. אמר לו הרבי, זה לא עובד ככה. קודם כל מאמינים באלוקים, ואז רואים אותו. ככה אמר הרבי. כשהייתה אצלו איזו אישה יהודייה שעמדה 3 שעות בתור,
ושורקי התור שלה והיא נכנסה אליו, אמרה לו, כבוד הרב, אני 3 שעות עומדת, הרגליים שלי כבר גמורות, איך אתה עומד ככה כל היום? אמר לה הרב, כל יהודי זה יהלום, וכשסופרים יהלומים, לא מתעייפים לעולם. ועוד אמר הרב, כשאנחנו פותחים עיניים ורואים מעבר לערפל, אל מה שמאחורי החזות החיצונית, הגסה, הבוטה, הצורמת, ואנחנו רואים יהודי, אנחנו אומרים, איפה הוא ואיפה? אנחנו יכולים להבין שבני אדם אינם באמת כפי שהם נראים, הם שונים. מה שנראה בעינינו כעולם של כפירה, אינו אלא עולם של אנשים שבוכים ומבקשים אמונה, מתחננים לאמונה. אבל מאחר שהם מתביישים לקרוא לאמונה בשמה, הם מכנים אותה באלף שמות אחרים. הם אומרים את זה בדרך שלהם, אבל הם כולם מאמינים. ככה אמר הרבי. דבר אחרון, אומר הרבי לכל מלמד, מורה, מדריך, כל האנשים החינוכיים הגדולים האלה, הם לא יכולים להשריש כל כך עמוק בלב הילד, כמו שאם יהודיה יכולה לעשות את זה. כשהיא משקיעה את הלב והראש שלה, שהילד שלה יקבל יחס נכון לחיים, על ידי זה שהיא תחנך אותו כבר מקטנות להכרה שהתורה זה הדרך חיים שלך. התורה זה החיים שלך, והיהדות היא מורה דרך בחיים שלך. וזה שהאם משקיעה בו, זה נכנס לו לתוך הלב, עמוק עמוק בתוך הלב שלו, הרבה יותר ממה שיעשה המלמד והרב, וכל מי שינסה לחנך אותו. אז היום זה היום פטירה של הרבי מלובביץ'. יהי רצון שזכותו תגן בעדנו, בעד כל ישראל אחינו, כמה אהבת ישראל הייתה בו, כמה אהבת ארץ ישראל הייתה בו. והיום הזה זה היום שלו, וזה יום, זה יום סמלי. יהי רצון שבעזרת השם ניצא לדברים טובים ביום הזה. אמן.